פרשת ויקהל. ויקהל משה את כל עדת בני ישראל ויאמר עליהם, אלה הדברים אשר ציווה אדוני לעשות אותם ששת ימים. תעשה מלאכה וביום השביעי יהיה לכם קודש, שבת שבתון לאדוני, כל העושה בו מלאכה יומת, לא תבערו אש בכל מושבותיכם ביום השבת. ויאמר משה אל כל עדת בני ישראל לאמור, זה הדבר אשר ציווה אדוני לאמור, קחו מאיתכם תרומה לאדוני, כל נדיב ליבו יביאה את תרומת אדוני, זהב וכסף ונחושת ותכלת וארגמן ותולעת שני ושש ועיזים ועורות אלים מאות דמים ועורות תחשים ועצי שיטים ושמן למאור ובשמים לשמן המשחה ולקטורת הסמים ואבני שוהם ואבני מילואים לאפוד ולחושן, וכל חכם לב בכם יבואו ויעשו את כל אשר ציווה אדוני, את המשכן, את אהלו ואת מכסהו, את קרסיו ואת קרשיו, את בריחיו, את עמודיו ואת אדניו, את הארון ואת בדיו ואת הכפורת ואת פרוכת המסך, את השולחן ואת בדיו ואת כל כליו ואת לחם הפנים ואת מנורת המאור ואת כליה ואת נרותיה ואת שמן המאור ואת מזבח הקטורת ואת בדיו ואת שמן המשחה ואת קטורת הסמים ואת מסך הפתח לפתח המשכן, את מזבח העולה ואת מכבר הנחושת אשר לו, את בדיו ואת כל כליו, את הכיור ואת קנו, את קלעי חצר, את עמודיו ואת אדניה, ואת מסך שער החצר, את יתדות המשכן, ואת יתדות החצר, ואת מטריהם, את בגדי הסרד לשרת בקודש, את בגדי הקודש לאהרון הכהן, ואת בגדי בניו לכהן. ויצאו כל עדת בני ישראל מלפני משה. מפטיר. ומסך שער החצר מעשה רוקם תכלת וארגמן ותולעת שני ושש מושזר ועשרים אמה אורך וקומה ברוחב חמש אמות לעומת קלעי החצר ועמודיהם ארבעה ואדניהם ארבעה נחושת וביהם כסף וציפוי ראשיהם וחשוקיהם כסף וכל היתדות למשכן ולחצר סביב נחושת.